רוצות לצילי תמורים בתוקתה מלא שבלילה כמה זה נחמד כי פה הקצב עולה לי ומינוס מצד השמן להזיז שמאל ימין הוציאו בזריז כל עוד שזה נמשך והזמינו ניידת של מטה זה לא כמו צימפוניה בתקליט של בח כי פה הקצב עולה לי ימין ושמאל יש בין להזיז שמאל ימין הוציאו בזריז איך כולם בונים פה בריאה פה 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 איך כולם בונים כמו בריאה מינוס מצאת השבן להסיס שמאל ימין הוציאו בזריז וימין ושמאל שמאל ימין הוציאו בזריז